לתקשר שם. בוקר טוב, בוקר טוב לכל תלמידי ותלמידות שנה א' במסלול המורחב במדעי החיים. איזה כיף לנו לראות אתכם, את מי שכמובן טרח לפתוח את המצלמה שלו. מי שלא, שיעשה את זה עכשיו, נחמד יהיה לראות את הפרצופים החדשים שלכם. שמי לירון בונן שטרן ואני אחראית על התוכן והשיווק הדיגיטלי בפקולטה למדעי החיים. איתי נמצאים היום בצוות הפקולטה פרופסור ינון שרף, שתכף יציג את עצמו, שהוא בעצם יושב ראש ועדת קוריקולום ואחראי על המסלול של תואר ראשון מורחב במדעי החיים. נמצאות איתנו ממזכירות התלמידים, הגברת רבית ויטקין, סגנית ראש המינהל לענייני תלמידים, והגברת חגית רונן ויצמן, שהיא אחראית על מערכת השעות ועל תכנון המערכת, וכמובן על הקורסים, וגם מר איתי מנחם, שהוא ראש המינהל למדעי החיים. כיף לנו מאוד שהצטרפתם, תודה רבה רבה. אנחנו ממש עכשיו מתחילים. אני קצת אפרט על הלו"ז של המפגש שלנו. אנחנו למעשה נתחיל באיזושהי מצגת שתדבר על תוכנית הלימודים שלכם בשנה הקרובה, ותזכור את הקורסים שיש לכם, וככה תנסה להפיג את החששות שיש. לאחר מכן אנחנו נרחיב קצת על תהליך הבידינג שמתקיים בשבוע הבא, שזאת פעם ראשונה שאתם עושים אותו. על אף המילה המפחידה, אני רוצה להרגיע ולהגיד, זה לא משהו, זה לא תהליך מסובך מדי, זה משהו שאתם תעשו אותו בקלות רבה, ותוכלו כבר לבחור לכם את מערכת השעות. ולהתחיל את הלימודים ברגל ימין. אז אני מעבירה את הדיבור לפרופסור ינון שרף. היי, היי לכולם, תודה לירון. אני אשתף שנייה את המצגת, ונתחיל. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להפסיק אותי. המצגת היא לא ארוכה, אני בטוח שאתם עסוקים, ואם אתם לא עסוקים, אז למה לגנוב לכם מהימים האחרונים של החופש? טוב, אז בואו נתחיל. שמי ינון, אני מרכז תוכניות הלימודים במדעי החיים. אני אחראי על המסלול החד-חוגי. למסלולים היותר קטנים יש אחראים ספציפיים שלהם, אבל מכיוון שאתם בחד-חוגי, אז אני בעצם הכתובת שלכם לשאלות על תוכנית הלימודים. זה המייל שלי, תרשמו אותו, אני גם יכול לרשום אותו תכף בצ'אט. ובואו נתחיל. אני רק רוצה להגיד, ינון, סליחה שאני מתפרצת, המפגש הזה מוקלט, הוא יועמד לרשותכם גם קישור אליו, וגם כמובן תשלח אליכם המצגת. לא צריך לשמור מסך, לא צריך לרשום יותר מדי, פשוט תתרכזו, תקשיבו, תהנו, תחוו, תשאלו שאלות כמובן, אתם יכולים לשאול שאלות במהלך המפגש בצ'אט, ואנחנו נענה אחר כך, אבל אל תדאגו, גם המצגת וגם ההקלטה של השידור הזה יישלחו אליכם. זהו, סיימתי, תודה ינון. אין בעיה. אז אני רוצה לברך אתכם לתחילת הלימודים, הגעתם למקום טוב. אני לא יודע אם אנחנו הכי טובים בארץ, אבל אנחנו, וגם קשה להעריך את זה, אבל אנחנו בהחלט... אנחנו בהחלט הכי גדולים בארץ. רגע. חברים, מי שלא שם על מיוט, זה הזמן. כן, אני, אוקיי. אנחנו בהחלט הכי גדולים בארץ. אנחנו בעצם הפקולטה למדעי החיים הגדולה בארץ, באוניברסיטה הגדולה בארץ, בעיר לפחות מבחינה כלכלית ותרבותית החשובה בארץ. למה אני מתכוון שאני אומר שאנחנו גדולים? אני מתכוון שיש לנו הרבה חוקרים, הרבה מעבדות עצמאיות. יש בפקולטה למדעי החיים בערך 100 מעבדות עצמאיות של חוקרים שעושים מחקר על תחומים שונים. הם מחולקים לקבוצות, אולי נדבר על זה אחרת, לפי תחום, אחר כך ולפי תחומי עניין, אבל אנחנו מאוד מגוונים בתחומי העיסוק שלנו. אנחנו עוסקים כל אחד בתחום שלו, כן? בתחומים כמו גנטיקה, ביוכימיה, ביולוגיה של התא, ביואינפורמטיקה, שזה שילוב של מחשבים, ואקולוגיה, התנהגות בעלי חיים, שזה התחום שלי, מדעי הצמח, ביוטכנולוגיה, מדעי המוח, ובטוח פספסתי עוד די הרבה. והיסטורית, נגיד בעבר, האוניברסיטה חשבה שהתפקיד שלה זה בעיקר לעשות מחקר ולא כל כך התייחסו לאיכות ההוראה,
זה השתנה מאוד בשנים האחרונות, באמת השתנה. מי שאולי אחראי לזה, אני יכול להגיד בכנות, זה הפתיחה של המכללות. התחילה להיות תחרות לאוניברסיטה מצד מכללות. האוניברסיטה ראתה שהמכללות נותנות שירות טוב לסטודנטים, וגם הם ניסו לשפר את ההוראה שלהם, ניסו להתאים אותה לתקופה הנוכחית, להעביר אותה מודרניזציה. ויש מאמצים גדולים שנעשים בתחום הזה, לשפר את ההוראה, להכניס כל מיני שיטות עדכניות, לא להישאר רק עם מורה, כיתה, תלמידים ולוח, כן? לנסות אולי שחלק מההרצאות, החומר הפשוט יהיה מוקלט ואפשר יהיה להסתכל עליו מהבית, לבוא לכיתה ולעשות דיון בחומר. מנסים כל פעם משהו אחר, בודקים, שואלים גם את הסטודנטים, מתייעצים בינינו ומשתפרים לאט לאט, אז באמת יש מאמצים גדולים לעשות את זה. לגבי המסלול שלכם, אז אנחנו נדבר היום על היקף המסלול בתוכנית הלימודים, נדבר על שיטת הבידינג, זה חגית תציג מהמזכירות סטודנטים. סך הנקודות בתואר שלכם הוא 153 נקודות, כאשר כל נקודה שווה כמעט תמיד, למעט חריגים בודדים לשעת לימוד אחת בסמסטר. בסמסטר יש 13 שבועות, אז אם אתם לומדים לאורך סמסטר שעה בשבוע, זה נקודה, כן? אם יש קורס של שתי נקודות, אז זה שעתיים בשבוע לאורך הסמסטר. זה מתחלק ככה, 147 נקודות בפקולטה למדעי החיים, או בחוג למדעי החיים, ו6 נקודות של קורסי העשרה מחוץ לפקולטה. הכוונה לקורסים בפילוסופיה או במדעי הרוח, אנחנו נגיע לזה. אלה פה רואים בעצם את שלושת הבניינים העיקריים של הפקולטה. מצד ימין זה בריטניה, באמצע כיתות הוראה שנבנו בשנים האחרונות על שם סמולר, ומצד שמאל שרואים אותו ככה חתוך זה בניין שרמן. רוב ההרצאות שלכם יהיו באחד משלושת הבניינים האלה. זה אתר הפקולטה, מה שלירון אמרה זה נכון, אל תרשמו, המצגת מוקלטת ותישלח אליכם ותוכלו להסתכל. ככה נראה הידיעון. הידיעון זה פשוט אתר, אותה אתר של הפקולטה, של החוג, שמרכז את הקורסים. כאן אנחנו יכולים להגיע אליו בגישה ישירה, אתם רואים זה הכתובת שלו. וזה אומר שזה ידיון של השנה הנוכחית. תשימו לב שאתם מסתכלים על השנה הנוכחית כי הם כולם נראים דומה, אז גם לי לפעמים קורה שאני מסתכל על ידיון של שנה שעברה או של לפני שנתיים ויוצר איזה בלבול. תשימו לב שאתם מסתכלים על השנה הנכונה. ידיון מדעי החיים לתואר ראשון, ואז מכיוון שאתם בחד חוגי תתגרו חד חוגי, ואז יעלה לכם המסך הזה. במסך הזה אתם רואים יש חלונות, הסבר כללי, תוכניות לימודים, מערכת שעות, לא הבחינות, זה אתר מאוד שימושי. אם אתם לוחצים על תוכניות הלימודים, אתם תגלו על איך החוג של, או איך התוכנית שלכם בנויה, סיווג הקורסים, למשל קורסי חובה, קורסי מעבודה, עבודת סמינריון וכיוצא בזה. שאלה, משהו? כן, יש לי שאלה. כן. כתוב שבעצם יש טווח של 46 שעות חובה לקורסי ב' וג', אז האם זה משוקלל ביחד 48 או שזה 46? 46 כל שנה או 46 יחד? לא, לא, זה 48 בשנה א' ו-46 בשנה ב'. כן, פשוט כן. כתוב קורסי חובה שנים ב' וג', אז... כן, אז זה 48... לא הבנתי. אז 48 ב' ו-46 ב' ו-46 ג'? לא, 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 אז סליחה, אז לא הבנתי נכון. כן, זה אפשר לחלק אותם על ב' וג' בצורה, יש גמישות בצורה מסוימת בחלוקה שלהם בין ב' וג', אוקיי? אז בדיוק, כן. תודה. סליחה, לא הבנתי, כן. אז כאן אנחנו רואים את תוכנית הלימודים. בחלוקה הזאת, לפי מה שראיתם קודם, יש כאן את הרשימה של קורסי חובה. אם אתם תלחצו על החץ כלפי מטה, תיפתח לכם הרשימה. קורסי חובה שנה א', קורסי חובה שנים ב' וג' ביחד, עם גמישות מסוימת ביניהם, קורסי מעבדה, וזה פשוט הצילום מסך, זה ממשיך עוד. יש כאן את כל הרכיבים של החוג. תסתכלו על זה, זה מאוד שימושי. גם אני לא עשיתי תואר ראשון בתל אביב, אז גם לי זה עזר להבין איך
איך המסלול בנוי, כשמסתכלים על זה, זה די אינטואיטיבי, ואין לכם מושג איזה שיפור זה, הצורה שזה מוצג עכשיו, לעומת איך זה היה לפני 4 או 5 שנים. אני חושב שקל להתמצא עכשיו בידיון. אז כמו שאמרתי, תגישו על כל מלבן, תגיעו לפירוט קורסים. זה הפסל האהוב עליי באוניברסיטה. הוא ליד בניין בריטניה, כאילו ממש מזמין אתכם לשחק איתו שח, בקורונה שמו עליו מסכה, אז תסתכלו עליו. יש, אגב, אם אתם מתעניינים בפסלים, יש מלא פסלים באוניברסיטה, שווה לבדוק את זה פעם. כאן אתם יכולים לגשת ישירות לקורס שמעניין אתכם, יש לכם כל מיני צורות חיפוש, למשל לפי מספר הקורס, לכל קורס יש מספר, לפי שם הקורס, למטה מצד שמאל, או לפי שם המרצה. למשל, אם אני רוצה לראות מה מלמד מרצה מסוים, אני יכול לחפש פה, או אני רוצה לראות כל הקורסים בנושא מסוים באוניברסיטה, אני יכול להקליד את זה. למשל, אולי יש קורסים מקבילים שניתנים במקומות אחרים. אתם מבינים? זה, או אני מוגבל ביום ובשעה. לא משנה, אתם תסתכלו על האתר הזה, תראו שהוא מאוד נוח לחיפוש של קורסים לפי חתכים שונים. אז שנת הלימודים מתחילה עם קורסי חובה ועם מבואות למיניהם, ויחסית מעט ביולוגיה לצערי. מה שאתם תלמדו בעיקר זה כימיה כללית, אורגנית ופיזיקלית בשנה א', שני קורסים במתמטיקה שהם בעצם חדווה וקצת אלגברה ליניארית, פיזיקה א' וב', שזה מכניקה וחשמל, שפת תכנות שהוחלט על פייתון אחרי כל מיני דיונים שהיו. אגב, לדעתי זה מאוד חשוב ללמוד שפת תכנות כלשהי בתואר ברמה מסוימת, כי זה העתיד, וסטטיסטיקה. ויש לזה 3 סיבות, אני קצת מתנצל, כי כאילו באתם ללמוד ביולוגיה ושנה א' תתקלו בהרבה לא ביולוגיה, אז אני רוצה להסביר מה הרציונל, וזה בכל האוניברסיטאות די אותו דבר. ההיגיון הוא שכימיה ופיזיקה מאפשרים הבנה טובה יותר של הרבה תחומים בביולוגיה. למשל, קשה מאוד ללמוד ביוכימיה ברצינות בלי לדעת קצת כימיה, קשה ללמוד נוירוביולוגיה בלי לדעת קצת חשמל, באקולוגיה יש רכיב קצת של מתמטיקה, סטטיסטיקה טובה לכל דבר, לאנליזה של ממצאים, ויש גם הרבה תחומים שמתמטיקה בסיסית עוזרת. הרמה היא לא בשמיים, לא של המתמטיקה ולא של הכימיה ובטח שלא של הפיזיקה, אז זה נותן בסיס, זה אמרתי. ועוד סיבה שלומדים כימיה ופיזיקה היא בגלל שביולוגיה היא חלק ממדעי הטבע, וגם כמו שהייתי רוצה שגם הכימאים ילמדו קצת ביולוגיה, או שהפיזיקאים ילמדו קצת כימיה, אז אנחנו לומדים קצת מהדיסציפלינות האחרות. בשנה א' יהיו בכל זאת 3 קורסים רוחביים בביולוגיה, מבוא לביולוגיה א', ב' וג', שלקחו ספר די גדול ובסיסי בביולוגיה וסותרים אותו לרוחב, יש לנו עירוב של נושאים שונים, עוברים למעשה על כל התחומים העיקריים בביולוגיה, ואחר כך בשנה ב' אז מקבלים הרחבה פר נושאים. הסיבה העיקרית שלומדים את 3 המבואות האלה בביולוגיה היא שהאמת, הסיבה העיקרית היא בשביל שיהיה רקע אחיד לכולם, גם למי שמסיבה כלשהי לא ייקח קורס מתקדם. אני אתן לכם דוגמה, המסלול, לא אתם, אבל המסלול בביוטכנולוגיה, יש להם פטור מזואולוגיה ומאקולוגיה. במסלול הדו-חוגי לא חייבים לעשות את כל קורסי ההמשך, אבל אחרת, אם לא עושים את המבואות האלה, יכול להיווצר מצב שסטודנט יסיים, יהיה בדו-חוגי למשל, ויסיים את החוג בביולוגיה בלי ללמוד אף פעם גנטיקה כמו שצריך, או בלי ללמוד אף פעם אקולוגיה כמו שצריך. ואנחנו רוצים להוציא אנשים עם השכלה רחבה, אפילו אם זה תחומים שתיגעו בהם בחצי סמסטר וזהו, ואחר כך לא תתקרבו אליהם יותר, אבל לפחות שתדעו מודעים, וגם יכול להיות שתשנו את דעתכם, שתבינו שתחום אחד פחות עניין אתכם ממה שחשבתם, ותחום אחר יותר, וזה ממש ממש לגיטימי לעבור בין תחומים, ותשמרו על ראש פתוח. שנים ב' וג', אז קורסי חובה הם בעיקר בשנה ב'. בשנים ב' וג' תצטרכו לעשות קורסי מעבדות, מכיוון שאתם במסלול המורחב, אתם תצטרכו לבחור לפחות 3, אפשר גם יותר, אני ממליץ על יותר. קורסי בחירה לפי מה שנראה לכם, תשימו לב שיש 2 קורסים שהם חובה בשפה אנגלית בשנים ב' וג',
את הקורסים האלה אפשר לקחת או אצלנו או במדעי המוח, שזה בית ספר סגול, או בפקולטה לרפואה. אנחנו נדבר על זה בשנה הבאה, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי. בשנים ב' או ג' תעשו סמינריון או פרויקט או אפילו שני פרויקטים, נדבר על זה גם יותר שנה הבאה, וקורסי העשרה. וגמרתי בערך לדבר על שנים ב' וג', כדי שלא, כדי שאחרת לא יהיה לי מה להגיד שנה הבאה. היי, יש לי שאלה, אפשר? כן, בטח. אם יש לי פטורים למיניהם בשנה א', אני יכולה להקדים קורסים משנה ב'? איזה פטורים? עשיתי אפיק מעבר פשוט מהפתוחה. היי, ינון, אני נכנסת? כן, כן. אז היי, אני רבית, אני בעצם סגנית ראש המנהל לתלמידים והוראה, ומטפלת בנושא של המזכירות, ובכלל, ובפרט זה נושא הפטורים. הנושא של הקדמת קורסים משנה ב' לא', זה תלוי במספר הפטורים. מן הסתם, דין תלמיד שלמד אפיק מעבר מלא, אינו זהה לתלמיד שיש לו פטור אחד, כי הוא למד שנה באיזושהי מסגרת. אני לא יודעת אם תלמידים, ספציפית במקרה שלך, אם עשית את אפיק המעבר המלא, את אמורה כבר להיות רשומה תחת שנה ב', אז אין שאלה. אני הגיוני, נכון? אני חושב שאנחנו כאילו שבדיוק לפי כמה קורסים עשו, וננסה להקל איפה שאפשר. בסדר. אני ממליץ, אתם לא חייבים כמובן, אני לא עשיתי את זה, אבל אתם כאילו אולי יהיה לכם יותר קל. יש קורסי הכנה, קורסים שיש להם גישה חופשית, לא מקבלים עליהם קרדיט אקדמי, אבל זה ייתן לכם מושג על מה אתם הולכים ללמוד, וייתן לכם אולי יתרון לפחות בחודש, חודשיים הראשונים, על אחרים שלא עשו את הקורסים האלה. אז יש קורס בסיסי על ביולוגיה תאית שאפשר לעשות אותו כבר עכשיו, הוא ייפתח אחרי הבילינג. יש עוד שני קורסים, אחד שאולי מבוא טוב לכימיה ואחד שהוא מבוא טוב לפיזיקה, ויעזור לכם בכימיות ובפיזיקות. אז מצד אחד זה רעיון לא רע בכלל לעשות את זה, הם שניהם נמצאים בקמפוס הילד. אני גם עשיתי קורס בפייתון לא מזמן בקמפוס הילד, זה די קל להירשם, זה בחינם, זה גם לא המון שעות, הם יכולים לעשות את זה בזמן שנוח לכם, אז אני ממליץ. מצד שני, זה גם לא נורא אם לא תעשו, כי המרצים לא מניחים ידע מוקדם. מה שכן, אתם תראו שההתקדמות בשיעורים היא הרבה יותר מהירה בתיכון, כן? זה מה שאני התרשמתי לפחות, שהתחלתי ללמוד באוניברסיטה, שזה מתקדם הרבה יותר מהר מאשר מלמדים בתיכון. יש לי גם באמת שאלה לגבי זה. כן. אתם חושבים שכאילו אנשים שהרחיבו ביו-רפואה וביולוגיה צריכים לעשות את המבוא, או כאילו בתיכון, או שאפשר לוותר על המבוא לביולוגיה? אני שזה לא יחדש. לא, המבוא כולה, אתה מתכוון את הקורסי מבואות? לא, אני מתכוונת על מה שהעלית עכשיו, הכנה, כן. אני לא יודע, אני לא עשיתי ביולוגיה בתיכון, והיו לי חברים שכן עשו ביולוגיה בתיכון, לא היה להם יתרון עליי בשנה הראשונה, אני גם אסביר למה. מכיוון שרוב השנה הראשונה היא בכלל לא ביולוגיה, היא בעיקר כימיה ופיזיקה. גם אני כבר לא יודע מה כל כך מלמדים בתיכון, את מבינה? מה שאני ממליץ לך, שאם יש לך זמן, תסתכלי על זה. תריצי את זה מהר, תני לזה ניסיון, ותראי ותחליטי. תסתכלי על זה שעתיים, שלוש, תרפרפי על זה, את לא חייבת לראות את זה לפי הסדר. וקורס הכנה למתמטיקה, כאילו משהו לרענן, כי עבר זמן קצת מאז שכולנו היינו בשיעור מתמטיקה. רעיון טוב, אני לא בטוח שיש לנו, אני אבדוק את זה, ואין לנו... לצערי בזמנו היה בזמנו עם ינון דרך רפואה, היה קורס כזה וזה, אין כבר. פשוט... כן, אני... כן, ברשימת הסילבוס. אבל זה רעיון טוב, אני אנסה לדאוג שיהיה לנו לשנה הבאה, ננסה לראות איך עושים את זה לשנה הבאה, רעיון טוב. כן, לא חשבתי על זה. סליחה על ההפרעה, גם לי שאלה, הקורסים האלה מוקלטים מראש, יש לי אפשרות פשוט להיכנס ולראות נתונים? הקורסים האלה, זה קורסים אינטרנטיים כאלה, שהם כבר מוקלטים, וכל ההרצאות באתר, את יכולה לראות מתי שאת רוצה, כמה שאת רוצה, באיזה מהירות שאת רוצה. תודה. האמת שפעם הלכתי בקמפוס והיו שתי סטודנטיות, כאילו, כי הם התרגלו לראות איזה מרצה רק באינטרנט, אז אמרו, לא האמנו שמדבר כל כך לאט, אז אמרו, בטח, כי שומעים אותו בפי שתיים מהירות, אז תנסו, אני תמיד שומע ב-1.5, לפחות ב-1.5 אפשר לשמוע.
אוקיי, זה ה... אז זה כאן, הנה אתה, אוקיי. כן, בבקשה. אני, סליחה שאני פונה שוב, אבל משהו שלא הבנתי בית, ב... אה, רגע, נכון, עוד לא התחלנו בנגע חכה אחרי זה, סליחה. כן, אז מיד אנחנו נגיע לבית. תשובות של איך מגיעים לשני הקורסים האלה. יש לכם אפשרות גם לשאול שאלות בצ'אט אם אתם רוצים, ונענה עליהם גם במרוכז בהמשך. אז זה איך מגיעים לכל קורס, וזה יהיה מוקלט, אז אתם לא צריכים לרשום את זה. לגבי, אתם תצטרכו במהלך התואר לעשות שתי לומדות ספרייה, זה די שטויות, זה לא מסובך בכלל, רק צריך לעבור את זה, לעשות את זה, זאת אומרת, תסתכלו על זה ותקשיבו לזה, בסוף הוא שואל אתכם שאלות לא קשות. אני חושב שזה לא רע, זה נותן לכם גישה לאיך עובדים עם הספרייה, בכל מקרה זה לא לוקח יותר מדי זמן, חיפוש מאגרי מידע, תוכנה לניהול מאמרים, אם אתם רוצים את אתר הספריות, אני מאוד אוהב את הספרייה, כל פעם שמעצבנים אותי אני הולך לראות איזה ספרים חדשים הגיעו לספרייה, זה עושה לי אפקט מרגיע, אז אני ממליץ. יש ספרייה למדעי החיים, ורפואה, היא יותר קרובה לרפואה, יש את הספרייה המרכזית, יש להם ים של ספרי קריאה, אם מעניין אתכם. מומלץ לבצע את זה לפני אוריינות מדעית, סמינריון או פרויקט, אפשר לבצע את זה בשנה ב', אני חושב שאפשר יהיה לבצע את זה גם בשנה א', ואם לא אני אדאג שאפשר יהיה לבצע את זה בשנה א' גם. אני ממליץ לא לשאור, לא להשאיר את זה לסוף התואר, ובאמת זה לא כזה מאמץ. אוקיי. עכשיו התנסות מעשית באוניברסיטה או בתעשייה. סליחה רגע. כן. אני רק רוצה להעיר לגבי הקורסי ספרייה, שהלומדה שלהם נפתחת סמוך לתחילת השנה. זאת אומרת, לפני זה לא ניתן לעבור עליהם. מעולה, בסדר. אבל אני אבקש מהם שאפשר יהיה לעשות את זה גם בשנה א'. כי שתוכלו לעשות את זה מתי שאתם מעדיפים, ואל תעזבו את זה לסוף התואר, כי אחר כך עלולים להכריח אתכם לפני שאתם מסיימים לעבור את זה, ואז גם זה כבר לא כל כך עוזר לכם, כי אתם מבינים, זה אמור לשפר לכם את הגישה לספרייה, ואם לא תצטרכו יותר את הספרייה, ורק אז תעשו את הלומדה, אז אין כאילו תרומה, אתם מבינים? אוקיי, דבר נוסף שאני רוצה להדגיש, זה התנסות מעשית באוניברסיטה או בתעשייה, מאוד חשוב לדעתי לשנה הבאה או לשנה ג', תעשו פרויקט, זה טוב, מכיוון שזה יראה לכם מה זה מחקר ביולוגי אמיתי ועכשווי, ילמד אתכם קצת כלים ושיטות, האם אתם אוהבים לעבוד במעבדה או לא, האם מעניין אתכם ביולוגיה רטובה, זאת אומרת איך שעובדים באמת בביולוגיה או לא. זה עלול או עשוי לשנות את איך, מה שאתם חושבים. למשל, יכול להיות שאתם חושבים שביוכימיה זה משהו אחד, ותגלו שזה משהו אחר. אתם מבינים? אז זה מאוד מאוד חשוב. אני מאוד אוהב לקחת סטודנטים לתואר שני שעשו אצלי פרויקט במעבדה, וזה ברור למה, כאילו אני לא צריך הרבה להסביר, כי אני רואה אם היו טובים או לא טובים, אם הם היו נחמדים או לא נחמדים, אם אני רוצה כאילו, אם נעים לי להיות בחברתם או לא, והפוך גם, אתם תראו אם נעים לכם להיות במעבדה, אם זה מעבדה... ינון, אנחנו לא שומעים אותך. אני שיש לו איזושהי תקלה. אני לא אחראי על ה... הנה, זה מקליט. אוקיי. אז מה שאמרתי, אני אחזור בקיצור. אני ממליץ לעשות פרויקט, זה חשוב מכל מיני סיבות, ואני ממליץ גם לעשות פרויקט, או לעשות פרויקט התמחות יישומי, שזה חושף אתכם לאפשרויות תעסוקה שונות, ותזכרו את זה לשנה הבאה או לשנה ג'. אמרנו, אוקיי, עכשיו כמה דברים פרוצדורליים. אתם, אם נרשמתם לקורס, אתם חייבים לגשת למבחן. אסור לכם להיכשל יותר משלוש פעמים, כמובן שיש שני מועדים לכל מבחן, אז הכוונה היא כאילו שאתם בעצם יכולים לחזור על כל מבחן פעמיים. ביולוגיה, מבוא לביולוגיה א', הוא נקבע כקורס, איך קוראים לזה, קורס מעבר או קורס בוחן, אני לא זוכר, אבל אסור להיכשל בו. קורס יסוד. קורס יסוד, סליחה, תודה, נכון.
אבל אם נכשלתם בקורס אחר אפשר להמשיך, אתם גם יכולים לחזור על הקורס בשנה הבאה. כמה ציון עובר בקורס ביולוגיה? רבית, 60, נכון? כן, 60. תודה. אל תלחצו מזה, אין המון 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 נכשלים, כאילו רוב הסיכויים שלא תיכשלו. כשאמרתם שלוש נכשלים, התכוונתם בשלושה קורסים שונים? כן, כן, כן. אתם יכולים גם לתקן ציון נכשל באותה שנה, זאת אומרת על ידי מועד ב', יש לכל קורס יש שני מועדים, ויש ביניהם איזה פער של לפחות חודש, אז אולי אפילו יותר לפעמים. השנה בגלל כל המלחמה והשנה המשוגעת, אפילו היו שלושה מועדים הרבה פעמים, היו המון אנשים שהיו זכאים למועד ג', אז יש הזדמנות לתקן ציון. אז אתם רק צריכים להירשם בזמן לעשות את מועד ב', תזכרו את זה, אם אתם רוצים לעשות מועד ב', אתם צריכים להירשם אליו. תשימו לב שזה לא הטוב מבין השניים, מה שקובע זה הציון האחרון, וגם בשנת לימודים הבאה אפשר לשפר ציון, אבל רק כאילו נגיד בב' אפשר את א', בג' אפשר את ב', אי אפשר בג' לחזור קורס שהיה בא'. ההרשמה למועד ב' זה אחרי שקיבלנו את הציון של הבא? בטח, בטח, כי אחרת איך תדעי? לא מבעוד מועד. לא, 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 זה כמה ימים לפני. כמה ימים לפני המועד ב' צריך להודיע שבאים, להירשם שבאים, יש איזה פרוצדורה. עוד משהו, אם עושים קורס עוד פעם, לא מועד ב', כן? אם עושים את הקורס עוד פעם בשנה הבאה, אז נדרש, זה כאילו אתם לוקחים אותו עוד פעם, ואז זה עוד פעם שכר לימוד. אוקיי, אז כמה מילים על במי ניתן לעזר, וגם זה משהו שלא היה בזמני, אתם יודעים, יש המון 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 גופים שאפשר לעזר בהם במהלך הלימודים. הכי טוב זה לעזר בחברים, ככה גם תעשו חברים חדשים, קבוצות עבודה, היו לי חברים נהדרים בתואר ראשון, אבל חוץ מחברים, אז אקסטרה, זה משהו או גוף ששייך לאגודת הסטודנטים, הם מציעים, זה הלינק שלהם, הם מציעים שיעורים פרטיים או שיעורים קבוצתיים במגוון פלטפורמות. הקורסים הם בשליש האחרון של הסמסטר לקראת המבחן, הם מפיקים חוברות עזר, תעזרו באגודת הסטודנטים, תראו מה הם מציעים, אקסטרה זה לא רע, וזה האתר שלהם. יש את הדקנט להצלחת הסטודנטים והסטודנטיות, אתם יכולים לעזר בהם, יש להם מערכת פניות שאפשר לפנות אליהם, תסתכלו באתר שלהם, תראו מה הם מציעים. בעצם זה דקנט, זה גוף של האוניברסיטה שמיועד, כמו שכתוב, כן, בשביל הסטודנטים והסטודנטיות. זה לא גוף שמיועד לשיפור ההוראה או גוף שמיועד לגיוס כספים לאוניברסיטה. זה גוף שמיועד שלסטודנטים ולסטודנטיות יהיה יותר קל בלימודים ויצליחו יותר. זה לא בתוך הפקולטה. בתוך מדעי החיים, אז יש לנו יועצת די חדשה בשנים האחרונות, שמה נועה, היא מאוד נחמדה, אני ממליץ להתייעץ איתה, אני הולך מדי פעם להתייעץ איתה בכל מיני עניינים, אז זה בחינם, אתם רק צריכים לקבוע איתה, אתם יכולים להתייעץ איתה בתחומים אישיים או בתחומים כאילו חצי לימודיים או בתחומים לימודיים, בקיצור אתם יכולים להתייעץ איתה במה שאתם רוצים. למשל לעזור לכם לתכנן את הלימודים, כמו שאמרתי הפגישות הן ללא עלות ויש חדר מאוד נחמד בקומת הכניסה בשרמן, תקבעו איתה אם אתם רוצים. זה המייל, זה גם יופיע בהקלטה. ועוד משהו שזה דומה אבל קצת שונה, יש לנו עכשיו גם בשנים האחרונות יועצת קריירה שמכירה יותר טוב מהמרצים את מקומות התעסוקה האפשריים, פשוט זה מה שהיא עושה, היא מחפשת מקומות עבודה, היא מקבלת מידע מגופים שונים ויכולה להכווין אתכם. נכון, זה יהיה יותר רלוונטי בשנים ב' וג', אבל אני ממליץ שתדברו איתה, היא יודעת יותר טוב מאיתנו, בטח ממני, אתם מבינים, אני לא עבדתי אף פעם מחוץ לאוניברסיטה במשהו ביולוגי, אז אני לא יודע באמת מה האפשרויות התעסוקה. אתם רוצים לשמוע על אפשרויות התעסוקה, תדברו איתה, תעשו את הפרויקט התנסות כמו שאמרתי. וכו, זה האתר שלה, אז הנה המטרה לסייע בהבנת שוק העבודה, אפשר לקבוע פגישת ייעוץ. במזכירות הסטודנטים יעלו על כל שאלה טכנית או אקדמית, אתם יכולים לפנות אליהם, אלה המזכירות המצוינות שלנו,
שהן מאוד, גם מאוד נחמדות וגם מאוד עוזרות, גם לי. הרבה פעמים אני לא יודע, אז אני שואל אותן. הם מבקשים לפנות דרך מערכת חדשה, לירון תסביר על זה, נכון לירון? תסביר איך עושים את זה? אז אנחנו נסביר, כן, תסביר זה מאוד פשוט. כן, אז אולי גם אני צריך להתחיל להתרגל לזה. יש לכל שנה יועצים, למשל לשנה הראשונה היועץ שלכם הוא ניר אוהד, הוא בן אדם מאוד יסודי ועם השכלה רחבה, תתייעצו איתו, הבנתי שהוא מאוד עוזר. תרגישו חופשי לפנות אליו, זה מה שהוא יועץ לשנה א', אתם גם יכולים לפנות אליי אם אתם רוצים. זה היועץ של שנה ב', לא רלוונטי אליכם עכשיו, רלוונטי להמשך. ואם אתם במילואים, מתחילת המלחמה, אז יש לנו יועץ מיוחד לענייני מילואים, טל פופקו, שעזר להרבה מילואימניקים. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אם אתם יוצאים למילואים לתקופה ארוכה וחוזרים, הוא יכול לסדר לכם לתעדף את עיני השלמות, הוא יכול לעזור לכם לגשת למרצים ולקבל כל מיני הקלות, נגיד דחייה של הגשות של תרגילים, דברים כאלה. אני ממליץ שכל מי שיוצא לתקופה של יותר מכמה ימים בודדים של מילואים במהלך הסמסטר, תדברו איתו והוא ינסה לעזור, הוא היה מאוד, מאוד נחוש לעזור בשנה הקודמת, עד כדי ריבים איתנו שאנחנו לא נותנים מספיק הקלות, זאת אומרת הוא מאוד מאוד בעדכם, אתם מבינים? אז אם מי שיוצא למילואים, דברו איתה. אפרופו מילואים, אפשר לשאול שאלה קטנה? בוודאי. איך מקבלים את ההטבה? הבנתי שיש הנחה בתשלום לשנת לימודים שנה א'. אז חגית, אולי את יודעת את זה? כי את סידרת טיפה, עזרת לטפל בזה, נכון? לגבי הנחה, אני חושבת שזה שכר לימוד ישירות. שכר לימוד? כן, צריך לפנות לשכר לימוד ישירות, אבל מי שירצה יכול לפנות אליי ואני אפנה. אחלה, תודה. אז אחר כך, ואיך פנים אלייך? דרך ה-CRM. יש לנו מערכת פניות CRM. כן, לירון תכף תסביר. לירון, בסדר. שני מסלולים שאני רוצה לעשות להם קצת פרסומת, כי יש שם עוד מעט מקומות פנויים, ממש בקצרה. זה נכון שאתם נרשמתם למסלול המורחב, אבל עדיין אולי אפשר לעבור לשני מסלולים שאני מחבב באופן אישי. מסלול אחד זה המסלול לתלמידים מצטיינים. אני חושב שזה נחמד, כי אם יש לכם חתך קבלה גבוה, אם סיימתם את הבגרות בציון טוב ויש לכם פסיכומטרי גבוה, כדאי, כי מקבלים שם יחס יותר אישי, מקבלים לדעתי חצי שכר לימוד מלגה, יש כל מיני הטבות במסלול הזה. אולי ידרשו מכם רעיון קבלה, אבל אפשר לסדר את זה. אני מציע שאם אתם מעוניינים במסלול הזה, תפנו למרכזים. וכמו שכתוב, הדגש הוא הכשרה למחקר מדעי, זאת אומרת, משלבים אתכם במעבדות מחקר כבר בשלב מוקדם, זאת אומרת, איך להגיד את זה, האוניברסיטה מטפחת את המסלול הזה כי היא רוצה לראות בסטודנטים האלה כעתודה מחקרית, זאת אומרת שהם בטוח ימשיכו לתארים גבוהים ויכולים להיות אנשי סגל באוניברסיטה בעתיד, אז בגלל זה מטפחים את המסלול הזה, ואין המון נרשמים כל שנה. זה נכון שאולי גם עובדים יותר קשה. בקיצור, תחשבו על זה. אפשר שאלה, האם זה רלוונטי גם לאנשים שעשו תואר וסיימו מעל 90, או שזה רק... זה לתואר ראשון, כאילו את מתכוונת, איך הקבלה למסלול את מתכוונת? לצורך העניין, אני סיימתי שנתיים עכשיו, והגעתי לזה, אז נגיד אם יש לי, אין לי בגרות, אבל יש לי ממוצע ציונים שהוא טוב. כאילו סיימת... לא סיימת. עשית שנתיים בחוג אחר. כן. כן, אני לא יודע, אני חושב שלא. עשית שנתיים פה באוניברסיטה? לא. אוקיי. תפני אליי. תפני אליי, אנחנו בודקים. יש נתיב קבלה, כמו שאמרנו, על בסיס בגרות פסיכומטרי. יש על בסיס ציון התאמה מאוד מאוד גבוה. בשני המקרים צריך ראיון. המקרה שלך הוא שונה, זה משהו פרטי. בסדר. כן. יש לך שאלה לגבי מאיפה מקבלים עזרה, כי עברנו את זה. כן. אם האוניברסיטה, אם, אני לא צריך לשאול את זה, אבל האם יש אתרים, נגיד, שיש איתם איזה סוג של שיתוף פעולה, כמו נגיד אוסמוזיס או אמבוס, שיכולים לתרום בלימודים, האם יש כזה הנחה או...
את מתכוונת לכאילו מאיפה להשיג מלגות, מאיפה לקבל מלגות? מידע, מידע, לא, לצורך העניין, אתרים שעזרו לי עם הלימודים, שלאו דווקא קשורים גם לאוניברסיטה. אם אתם מכירים את אמבוס או מוזיס או... אני לא מכיר, לא מכיר. יש קישור לכל... תראי, כתלמידה, ומישהי שיש לה ברגע שיש לך שם משתמש, יש לך גישה להמון המון מאגרי מידע שקשורים לדברים האלה דרך האתר של הספרייה. אז אני מאוד מאוד ממליצה להיכנס לאתר של הספרייה שלנו, ספריית מדעי החיים ורפואה. יש לך שם המון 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 מקורות מידע, יש לך ברגע שאת סטודנטית ויש לך שם משתמש ביוזר, יש לך אפשרות להתחבר להמון המון דברים. אז שווה ככה להציץ שם, אם יש משהו שאת רואה ואת חושבת שזה משהו מדהים, את יכולה גם לפנות בספרייה לראשי הספרייה שתמיד פתוחים ושמחים להוסיף כל גאדג'ט מגניב, ואני סתם מספר ככה כאנקדוטה, בספרייה יש היום שתי מדפסות תלת מימד, שאם למישהו מכם יש איזשהו פרויקט או משהו שאתם רוצים לעשות בתלת מימד, אז בתשלום מאוד מאוד סמלי, אפשר לפנות אליהם. האמת שזה נכון, כן, אפשר לפנות אליהם. תבין, כאילו, אני מבין אותם, פעם ספרייה זה היה ספרים, עכשיו ספרים... היום הספרייה שלנו זה, באמת, זה פשוט מרכז ידע בחדשנות, זה מדהים. הם גם מנסים ומשקיעים הרבה מחשבה בלהיות רלוונטיים, אתם יודעים, שלא יגידו שלא צריך אותם, בואו נסגור את כל הספריות, אז זה לא ככה. אז יש שם הדפסות לתמידמד, ויש שם עזרה בכל מיני דברים שקשורים למאגרי מידע בחול, ויש שם חיבור למאגרי מידע של מגזינים ומאמרים וכל הדברים האלה, שווה להיכנס לאתר שלהם, הם באמת הכי נקרא לזה פורצי דרך שיש לנו פה. מסלול נוסף שאני רוצה להגיד עליו באמת שני משפטים, זה המסלול בביולוגיה עם דגש באקולוגיה ובאבולוציה או עם התמחות. זה למי מכם שמתעניין באורגניזם השלם, זאת אומרת בחיות או צמחים שלמים, להבדיל מביולוגיה מולקולרית. זו קבוצה יחסית קטנה שמקבלת יחס אישי, והיא דומה מאוד למסלול למצטיינים. בעצם המסלול הזה הוקם כמסלול מצטיינים למי שמתעניין באורגניזם השלם, בחיות שלמות, צמחים שלמים. גם כאן שמים דגש על השתלבות מוקדמת במחקר בתחום, יש קורסים ייחודיים, כולל מעבדת שדה באילת. אם מעניין אתכם, תפנו ליואב רם, הוא מרכז התוכנית. שנייה רגע, אני רק אגמור את השקף. זה הדרישות קבלה. אין פה רעיון, אז אם אתם רוצים את המסלול, אתם יכולים פשוט עדיין להירשם. כן, בבקשה. בעצם, אם אני לא הצלחתי להתקבל את זה בגלל שלא עשיתי פסיכומטרי, אבל שאני רוצה להתקבל את זה בהמשך, האם יהיה אפשרי לעבור אל זה בהמשך בשנה הבאה או בהמשך השנה? כן, אפשר לעבור בשנה ב' על סמך ציונים בשנה א' ואישור של ראש המסלול. אני הייתי ראש המסלול כמה שנים ואני קיבלתי יותר מאולי שלושה, אני חושב, שקיבלתי במהלך התקופה על סמך ציונים. אבל אתה יודע מה, אתה יכול כבר לראות איזה קורסים הם לוקחים, להיות איתם בקשר ולהתחיל להתכוון לקראת זה, אתה מבין? למרות שאני רוצה גם לחזק ולהגיד ששנה א' ברוב המסלולים היא די זהה. כלומר, גם אם לא התקבלת השנה, לא צריך להתבאס יותר מדי, יש הרבה חפיפה ולחלוטין אפשר, גם זה גם על ידי רעיון. במובנים מסוימים זה אפילו קצת ככה יותר טוב, כי מצטרפים למסלול מתקדם, אחרי שכבר עושים את הקפיצה הזאת למים. אז זו אופציה לחלוטין אפשרית ומומלצת גם. דבר אחרון, לפני שאנחנו עוברים לבידינג, ואז... רק שאלה לשקף הקודם, גם לגבי אקולוגיה וזה. אז בעצם צריך לפנות ליואב בשביל לדעת עוד מידע, נגיד, כמו שבעצם עידו אמר, לגבי מעבר של שנה הבאה, או... כן, אבל זה לא דחוף, זאת אומרת אם זה רק שנה הבאה אז תדברו איתו נגיד כשיהיה לכם לפחות ציונים של סמסטר אחד שתראו כאילו אם אתם בכיוון או... הבנתי, תודה. כמה עצות שלי אחרונות לפני שאנחנו עוברים לבידינג, תישארו עם ראש פתוח לכל התחומים בביולוגיה, תיקחו בחשבון שיכול להיות שחלק מהתחומים זה לא מה שחשבתם, זה מה שקרה לי, אני באתי בכוונה ללמוד משהו אחר, אחד ויצאתי עם משהו אחר. תנסו להשתלב במעבדות מחקר כמה שיותר מוקדם, אל תשאירו את הפרויקט לשנה ג', תעשו כבר שנה, בשנה ב', תיקחו מעבדה בביולוגיה, מעבדת קורס כבר בשנה ב', כדי שלא תתקעו עם כל המעבדות בשנה ג', וגם כדי שתראו אם אתם אוהבים את זה, כי המעבדה מדמה את העבודה האמיתית יותר טוב משיעור בכיתה, אתם מבינים?
אז בגלל זה זה חשוב. לגבי קורסי בחירה, אני, זה המלצה שלי ואתם לא חייבים. כאילו, גם תבינו את זה, שזה אוניברסיטה, אנחנו לא אומרים, כאילו, יש דברים שהם חובות, אבל הרבה ממה שאני אומר פה זה המלצות. זאת אומרת, אני לא אומר לכם מה לעשות, אבל לדעתי עדיף לבחור קורסי בחירה שמלמדים אתכם כלי ולא רק תוכן, כי תוכן יותר קל ללמוד לבד. פשוט תקחו את הספר, תקראו את התוכן. אבל כלי זה יותר קשה ללמוד. אתם מבינים? מה זה כלי? למשל, תכנות זה כלי, אוקיי? ולא רק זה, יש כל מיני שיטות מולקולריות שאני לא מכיר. אז לדעתי כלי עדיף על תוכן. תזכרו עוד פעם שזה לא תיכון, אתם חייבים להיות אחראים על הלמידה שלכם. המרצים יש להם הרבה קורסים והרבה סטודנטים, והם לא ידעו אם אתם מתקשים או לא. אם יש לכם קושי או פספסתם משהו או שיש איזה בעיה, אתם צריכים להציף את זה ולדבר על זה ולהיות אחראים על הלמידה שלכם ולא להשאיר את הכל לקראת המבחן, כי זה קשה לי לעשות בינג' לקראת המבחן, זה לא תמיד נכנס טוב לראש. תנסו על הדרך ליהנות ממה שהאוניברסיטה מציעה, החל ממרכז ספורט ולא יודע, ואגודת הסטודנטים ובריכה וסרטים וקונצרטים ולא יודע, בטח יש מלא דברים שאני אפילו לא מודע אליהם. תנסו להכיר אנשים חדשים, כי זו תקופה אולי אם לא הכי כיפית בחיים אז בין הכי כיפיות בחיים, ותזכרו שכל ההתחלות קשות ואל תתייאשו אחרי סמסטר אחד, תנו לזה לפחות שנה. וזהו, בהצלחה, ונעבור לבילדינג. אפשר לשאול שאלה? כן. רק מבחינת המערכת, עד כמה היא אינטנסיבית לאנשים ש... כאילו, תאמר, יש גם... זאת אומרת, חיים סטודנטיאליים, אבל יש אנשים שלא גרים בתל אביב. אז כאילו, איך ה... פחות או יותר איך זה נראה, כאילו, כל יום מהבוקר עד הערב, כאילו, קצת לקבל תמונה. כן. הקורסים הם גם בזום וגם מוקלטים, הקורסי חובה. אז כך שניתן גם לצפות בזה וגם לראות את זה בזום, אם זה עונה לך. אנחנו אבל מאוד ממליצים, במיוחד בשנה. ממליצים להגיע לקמפוס כמובן. נכון. לא, השאלה שלי... איך זה מפוזר? יש כל מיני... פחות או יותר, כאילו איך... כאילו האם יום מתחיל ב-12 או האם יום מתחיל מ-8 עד 7 בערב? לא, יש ויש. יש ימים שהם יחסית פנויים, יש ימים שהם יותר מלאים. מעט מאוד ימים מתחילים מוקדם מאוד בבוקר. אם אני יכולה להסיף באמת, רוב המערכות התחילו לרוב בשעה 10, אלא אם כן יש לכם שיעורי אנגלית להשלמה, ואז במקרה הזה בדרך כלל שיעורי אנגלית יתקיימו בשעות המוקדמות יותר. בשנה א' הלימודים לרוב מתפרסים בין 4 ל-5 ימים בשבוע. שוב לקחת את זה בחשבון, שנה א' היא שנה אינטנסיבית, והיא שנה שיש בה די הרבה קורסים. כמו שחגית הסבירה, אם במידה ויש לכם אילות, אתם יכולים גם להצטרף בזום או לשיעור ההיברידי. אנחנו מאוד ממליצים לבוא. כי זה הכיף, כי זה האפשרות להכיר אנשים, כי הבן אדם שישב בכיסא לידך יכול להיות שהוא גם יהיה זה שתעשה איתו פרויקט בשנים המתקדמות, ואחר כך תעזרו ביחד, ויום אחד גם תסקו בפרס, כי תעשו ביחד מחקר משותף או מאמר. זאת אומרת, אז הקשרים והדברים האלה הם האלף בית, לדעתי, של הלימודים באוניברסיטה בכלל, ושל הלימודים אצלנו בפקולטה בפרט. כי כל אחד מאוד מאוד מגיע מתחומו שלו, וביחד הערבוב הזה יוצר אצלנו את העובדה שאנחנו באמת אחת הפקולטות הכי חזקות, הכי מובילות גם בתחום הפרסים ובתחום המענקים שמקבלים מדי שנה. הקשרים האלה שנוצרים בין הסטודנטים ובין אחר כך החוקרים, הם הבסיס שיש לנו בעצם למי שאנחנו. אז אני אומרת את זה לא רק בקטע מליצי, אלא באמת בקטע אמיתי, תבואו. המערכת לרוב בשנה א' היא בין 4 ל-5 ימים. אבל לא מלאים, כאילו זה, יש לא מלאים, לא, יותר לא, לא, זה לא שאתם תלמדו מ-8 בבוקר עד 8 בערב, כן, זה לא כזה הרבה שעות. יש הפסקות. תחשבו שאתם תצטרכו לעשות מערכת בין 25 ל-30 נקודות, נכון, בסמסטר א', נכון. נגיד, אז תחלקו את זה על 5 ימים, נגיד 25 לחלק ל-5, זה 5, אתם מבינים, אז כאילו, אז זה 5 שעות בשבוע, ביום, כאילו. זה לא... לא מביאו לכם יום או יומיים עמוסים, נגיד, מ-10 בבוקר עד 4 או 6, ולאחר מכן ימים שהם קצת יותר כלילים, שתוכלו גם ללכת לספרייה ודברים נוספים כאלה. יש לי שאלה. אני רוצה פשוט ברשותכם שקודם כל אנחנו נעשה את ההסבר שלנו על הבידינג, שמרו לנו פשוט את השאלות, הבידינג מאוד מאוד חשוב, כי הוא מתקיים כבר בשבוע הבא.
אז זה התאריכים של הבידינג, עדיף לעשות אותם בשבוע הראשון ולא בשבוע השני, מכיוון שהקורסים מתמלאים ואז אתם תקבלו, הסיכוי שתקבלו מה שאתם, בדיוק מה שאתם רוצים הוא יורד. חגית, את רוצה לדבר ואני אקדם לך את השקפים? כן, אני אשמח. אוקיי, אז אני עובר, תגידי לי הלאה או לרדת. אתה יכול לעבור הלאה אם הם ראו את כל ה... כן. זה בדיוק, זאת אומרת זה בתוך כל שבוע זה לא משנה, נכון? זאת אומרת רק בין מקצים. אוקיי, עכשיו סרט עם בחורה מאוד נחמדה שתסביר לנו על הבידינג. טוב, זה סרט שבעצם מסביר על הבידינג ואיך צריך לעשות אותו, מומלץ מאוד לפתוח ולהקליק עליו ובעצם לראות מה עושים. שמנו לכם גם קישור, שמנו לכם גם קישור בצ'אט. אתם רוצים שנראה אותו עכשיו או שנמשיך? אני חושבת שכל אחד יכול בזמנו החופשי, כל אחד יכול קישור בצ'אט. בסדר, אני ממליץ מכל הלב, היא מסבירה ממש טוב, כאילו, וזה עובר טוב, כאילו, היא טובה. אוקיי, אז הנה. אוקיי, אז ככה, בשקופית הזאת אנחנו בעצם רואים בהמשך לשאלות שלכם לגבי מערכת, אנחנו, אתם פותחים בידיון תשפ"א, יש פה מערכת שעות לתשפ"א, זה בעצם המערכת לבידינג של שנה הבאה, אתם פשוט מקליקים על זה, ואז ינון בבקשה, אז אתם רואים, כאשר אתם מקליקים, אתם רואים בעצם 10 מערכות שונות, אבל אני אסביר, אם יש לכם פטור מאנגלית, זה חשוב, אם יש לכם פטור מאנגלית, אתם רשאים לבחור אחת מהמערכות בין א' עד ח', אוקיי? כאילו, זה יש לכם 8 אופציות של מערכות, זה לגבי פטור, או לחילופין יש רמה כזאת שנקראת מתקדמים א', שכאשר אתם הגעתם לאוניברסיטה ואתם מלמדים, תסתכלו מה רמת האנגלית שלכם, ולפי זה תבדקו. גם מתקדמים א' רשאים לבחור בין המערכות א' עד ח', אוקיי? המתקדמים ב' יותר גבוה אבל. רגע, אז אני אסביר, נכון, זה מאוד מבלבל, המתקדמים א' זה בעצם, זה למידה של שני קורסי אנגלית בסמסטר א' וב', ומתקדמים ב' שיש רק קורס אחד אנגלית עוד לשפר, אז הם רשאים לבחור בין שתי מערכות בלבד שהם ט' וי'. אוקיי? ששם מובנה להם גם אותו קורס אנגלית שהם צריכים להשלים. בסדר? שקד? כן, תודה. אוקיי. אפשר לחזור על זה בבקשה? כן, אפשר לחזור. אני ממליצה מאוד להסתכל מה רמת האנגלית שלכם ולפיה לפעול. אם רמת האנגלית היא רמת פטור, אוקיי? אז עליכם לבחור אחת מהמערכות מאלף עד ח'. אוקיי? אותו דבר לגבי מתקדמים א', שזה מצחיק, כי זה רושם מתקדמים א' ומתקדמים ב', ומתקדמים א' זה בעצם לעשות שני קורסי אנגלית נוספים עד שאתה מגיע לרמת פטור. וגם מתקדמים א' רשאים לבחור בין מערכות א' עד ח'. לעומתם מתקדמים ב', מי שהרמה שלו מתקדמים ב', יכול לבחור בין שתי מערכות בלבד שהן ט' וי', כאשר קורס האנגלית מובנה בתוך המערכות הללו, אוקיי? יש משהו שהוא לא ברור? ינון, כן. תראה בהמשך בדיוק את הפורמה. מה? כן, אני כאילו, אני צריכה לעשות שיעורי עברית, אז מה לבחור? כאילו יש לי רמה פטור באנגלית, אבל לא בעברית. אז איך זה עובד? לגבי עברית אני חושבת, רבית תקני אותי, הם צריכים, יש להם איזה מבחן יעל או משהו כזה? כן, יש... סוף הקורס, זה מול בית ספר לשפות, זה לא קשור לבידינג. זה לא קשור. כן? לא, אנחנו, הבידינג לא לוקח בחשבון את הנושא של עברית. מי שמחויב בעברית, זה מול בית הספר לשפות. כן נכון מה שחגית ציינה, זה שיש לפני תחילת הלימודים כל מיני מבחנים שאפשר לעשות, למי שרוצה לקדם את הרמה או להגיע לרמת פטור, אוקיי? אבל מעבר לכך, בבקשה, מול בית ספר לשפות, כי זה לא קשור לבידינג. כשאת אומרת מערכות, הכוונה קבוצה? סליחה? אמרת לבחור בין מערכות מסוימות, ואני רואה שרשום קבוצות, אז אנחנו מדברים על קבוצה.
נכון, אמת. מי, אמרתי, מקבוצה א' עד ח', אם יש לך רמת פטור, את צריכה לבחור אחת מהמערכות הללו, בין א' עד ח' בבידינג. כמובן שאחר כך בהמשך אני אראה שזה לפי סדר העדיפות, כן? אתה רוצה להמשיך? כן, הנה, בוא נראה, אם לוחצים, הנה, זה דוגמה למערכת אחת, נכון? נכון. דוגמה למערכת אחת, זה, אתם רואים, זה מערכת קבוצה א', סמסטר א', אוקיי? זה המערכת המובנית של אותו, אם בחרתם קבוצה א', אז זו המערכת. אפשר לשאול לגבי מתקדמים א', כי אמרת שבמתקדמים ב' יש קורס שהוא כבר מובנה, אז במתקדמים א' שצריך שני קורסים, איך, כאילו איפה רואים את זה במערכת? יפה, אז פה את יוצרת קשר, כמו שרבית, גם במקרה הזה, עם בית ספר לשפות, יש שם מזכירה בשם דורין, היא אחראית על זה, ואיתה מתאמים את הנושא הזה. ואיך יוצרים איתם קשר, כאילו? יוצרים איתם קשר, יש, את תוכלי לפנות אליי, ואני אתווך, בסדר? אוקיי, אין בעיה. כשחגית תסיים את ההסבר ונסיים את ההסבר על הבידינג, אנחנו נסביר לכם איך יוצרים קשר בקלות ושולחים הודעה. אוקיי. אז זו המערכת, כמו שאמרתי, מערכת שמי שבחר את קבוצה א' יראה את סמסטר א' ויראה גם את סמסטר ב', והמערכת היא כמובן מערכת מובנית. לרשות, בבידינג, לרשות התלמידים של שנה א' במסלול המורחב נקודה אחת. אינון, תמשיך בבקשה. אוקיי, זה כבר חזרנו לזה, פשוט מקליקים פה על רישום בבידינג. אוקיי? Okay. יש פה את ה... כאילו איך מגיעים לזה? איך מגיעים לזה? ברישום לבידינג? עכשיו איך שצריך לעשות סיסמה, סבבה? כן, צריך לעשות סיסמה, ואז אנחנו מגיעים בעצם ל... יש פה במקרה, יש פה שמונה מערכות, נכון? יש יותר, יש פה שמונה... שוב, אנחנו מדברים כרגע על מישהו שהוא ברמה של פטור או ברמה של מתקדמים א', אוקיי? יש פה שמונה מערכות מוצגות, אתם רואים? יש פה ספרור, ויש פה מנה. מנה זה אומר שזה כאילו מערכת מובנה. אם אני... פשוט בוחרים את המערכת הרצויה. נכון, בוחרים את המערכת הרצויה, ועליה שמים, אינון תמשיך בבקשה, עליה שמים את הנקודה. למשל, פה בחרו את הדוגמה פה על מערכת א', בחרו את הנקודה, כל שאר המערכות זה אפס. נמשיך. לרוב הפעמים זה, אתה באמת מקבל מה שאתה רוצה, אבל בעיקרון, ברמת העיקרון, כדאי לסדר את זה לפי העדיפויות. למשל, אם אני רוצה את א' ראשון ואני רוצה את ח' שני, אז זה יהיה בספרור, בשקופית, הנה אתה יכול להביא רגע קודם, בשקופית קודמת, בעדיפויות תרשמו למשל, א' אחד, ח' שתיים וככה הלאה, ג' שלוש, ה' ארבע וכך הלאה עד שמונה, ותעביר בבקשה שקופית, ובסופו של דבר המערכת רואה שאתם רוצים את מערכת א' כראשונה, כעדיפות ראשונה, בחירה ראשונה, ולכן סבירות גבוהה שתקבלו אותה. אחרי שאתם שמים עליה פה את הניקוד של אחד, אתם עושים רישום בזה, ואפשר להעביר בבקשה? ופה, ינון? עוד אחד? מה זה? עוד אחד? כן, עוד אחד, בבקשה. אוקיי, בסדר. תמיד ניתן לצאת מהמערכת בכל שלב עם שמירת שינויים, יש אופציה כזאת. אופס, רגע. אבל רגע, אני רוצה להראות... אוקיי, ניתן לשנות בחירה, אחרי שעושים שמירה ניתן עדיין לחזור בתקופת השינויים ולשנות בחירה, עדיין יש זמן. בסיום מומלץ להוציא תדפיס של רשימת הקורסים שיהיה לכם, שתדעו מה קורה ומה בחרתם באמת. אתה יכול להמשיך? פה אנחנו רואים דוגמה של בעצם מה שאתם רואים, מה שבירוק זה המנה שבעצם סימנו אותה עם הנקודה אחד. היא המנה הנבחרת, היא, אינון, בסדר? אתם רואים, רשום פה קבלה, וי, וכל השאר נדחו, כי אני בעצם את הנקודה שמתי על מערכת א'. נמשיך? מערכת א' או מערכת 4, ד'?
רשום קבוצה 0.4. סדר זה 1, 2, 3, 4, 5. אבל רשום קוף ב' 0.4. האם זה קבוצה ד'? לא, זה לא קבוצה ד'. את הולכת פה לפי... שוב, אני אסביר. המנה זה בעצם מנה מובנית. שוב, תראה בבקשה, אינון, את המערכת שוב. אוקיי. ההתייחסות היא למערכת הזאת. תתייחסי בלבד למנה. הנושא שם של 0-4, האמת שאני מודה, אני אבדוק את הנושא הזה, אבל בעיקרון מה שאת צריכה לראות בפועל זה המערכת הזאת, אוקיי? אבל איך אני מגיעה, כי אני צריכה הרי להגיע אליה באיזשהו אופן. רגע, אז אני אומרת, תתייחסי רק למילה מנת חובה שנה א', אני יכול להיות שהקבוצה 4 זה כמו ד', יכול להיות שהקבוצה 4 זה בעצם ד', אבל הדוגמה, אוקיי, יכול להיות שקבוצה 4 זה כמו ד', זה אולי אתם צודקת, אבל בעיקרון אמור להיות לך, כאילו הבחירה שלך אם היא הייתה מערכת א', אז כביכול את אמורה לראות שזכית בקבלה של א', אלא אם כן המערכת שם נסגרה כי יש מספר כמות רבה של תלמידים ויעבירו אותך לעדיפות השנייה שבחר. את זוכרת שביקשנו לספרר את העדיפויות שלכם? בהתחלה, אינון, אתה רוצה להחזיר את זה בבקשה? לא, עוד אחד, עוד שקופית? אוקיי, פה את זוכרת שרשמת עדיפויות, שהסברתי לרשום עדיפויות, אז אם לא התקבלת למנת חובה בשנה א' שזה אפס, נכון, את צודקת, נכון, אני רואה פה בדוגמה את צודקת, הדוגמה זה, סליחה, זה טעות שלי, זה ד', את צודקת, ד' זה מה שבחרת ושמת עליו את האחד, ואותו כנראה קיבל, בסדר? כלומר, ג' זה 3? כלומר, ג' זה 3, בשביל להבין, כן. כן, תודה, צודקת. וסליחה. ואת המערכת אני רואה איך אני יכולה לקבל את התמונה הזאת של המערכת לראות כאילו איך אני יודעת מה לבחור את יודעת אז את עושה שיעורי בית לפני אם את לוחצת על הקבוצה אוקיי אז כאילו באתר שלכם אם אני לוחצת אני רואה את המערכת אני יודעת ככה מה אני רוצה כן את מגיעה כאילו מפה אם את לוחצת איפה שיש מלבן כן את רואה את המלבן של קבוצה א' סמסטר א' מקבלים את זה תלחצי על משהו אחר תקבלי שלחתי לך קישור פה בצ'אט כי פשוט זה היה פתוח לי על המחשב אז יש לך קישור בצ'אט וואו, תודה. טוב, עכשיו אנחנו נגיע ל... זה לסמסטר אחד? זה לסמסטר א' כאילו? לעושים לכל השנה. אוקיי, אבל נגיד למי שיש חובה, נגיד מתקדמים ב', אני לא... רגע, עוד לא הגענו